מה קורה חברים, וברוכים הבאים ל-Let's Vlog 2. היום אני רוצה להראות לכם איך מכינים טוסט בצורת עץ קריסמס. טוב, אז בואו נתחיל. טוב, עכשיו צריך לחם. אני מצונה גם חבר'ה, אני מצונה ממש היום. טוב, נוציא שתי לחם, שמים פה. צריך סכין חד מאוד. למרות שזה מבזבז לחם, אבל כאילו, אני עושה את זה. אוקיי, פה סכין. זה אחד רצח. הנה, אוקיי. עכשיו אנחנו צריכים ככה, לחתוך את זה, כאילו, משולש, לפני הזו, אחרון. טוב. הנה, אנחנו צריכים לעשות את זה כאילו, ככה, ראיתם? כאילו, משולש כזה. כאילו, אתם יודעים, כאילו, משולש. הנה. לא, שיט, נקרא לי. פאק. אוקיי, אני אעשה פה בזה. אתה רואה שזה מבזבז לחם? וחבר'ה, הצלחתי. הנה. כאילו, זה לא נראה כזה עץ, אבל כאילו, אוקיי. עכשיו אתם יכולים לשים פה, לא יודע, איך אתם אומרים לאכול את הדבר הקטנצ'יק כזה. אני אשים פה שוקולד. אני אשים שוקולד כאן. הנה, שוקולד ככה. הנה, שמתי פה. וגם, טוב, עד שזה מתחמם, אני אראה לכם משהו יותר מגניב שאפשר לעשות. טוב, אני בינתיים אתן לזה להתחמם. אני אראה לכם הרגע, אני אחזיר הכל. זה פה, ואני, לא, למה אני אשים לברוק את זה? לא, אני אשים את זה פה, ואני אשים פה, אני, כל הפירורי לחם שעשיתי, אעשה ככה. אוקיי. אומרים, תוך כדי שאתם רואים את הסרטון, לא לשכוח לתת לייק ולרשום בחוץ. למה אני באמת משקיע. טוב. עכשיו בואו נראה לכם מה נראיתי. כן. לא. עכשיו ככה. וואו. אני אזיז את מ-4. אוקיי. עכשיו רואים אותי יופי. אתם לוקחים 2 ביסקוויט או 4. זה לא משנה. 4 ביסקוויטים. 4. צלחת. אני עכשיו אעשה את זה בלי קצפת. נגמר לי הקצפת בבית. כאילו הייתי אמור לעשות את זה עם קצפת, אז אני אעשה את זה פשוט עם שוקולד. ואנחנו עושים ככה, כאילו בית כזה. ככה. ואני חייב את השוקולד ואני בא. הנה השוקולד. עכשיו. הנה. אתם צריכים למרוח את זה בקצה כאילו. בקצה ככה. בקצה. אוי, פאני, שיט. טוב, בואו ניקח את הנייר הזה איתי, אבל במקרה חירום שזה ייפול לי. נשים את זה ככה בקצה, כאילו. ואז אתם מחברים את זה עם השוקולד. ואז אתם מחברים את זה ככה, כאילו. ככה. נו. הנה. לא. נפל שיט. הנה. קבלו. פאק.
הנה. אני אעשה ככה. לא יכול. אוקיי, עושים ככה. הידיים שלי מתלכלכות בגלל הדבר הזה. עושים אז ככה. ואז עושים פה שוקולד. הנה. אם זה נופל עכשיו, אני לא יודע מה אני עושה. אוקיי. הנה. קבלו. הנה יש לי כבר בית. נמאס לי, זהו, אין לי כוח. טוב, פעם אחרונה. אני לא מוותר. טוב, הנה. יופי. אולי אני צריך לשים עוד שוקולד? כאילו... אולי נשים עוד שוקולד? לא, כמעט זה נפל לי. כמעט זה נפל לי. תהיה ככה. זהו, הצלחתי. כמעט, הנה, הצלחתי. זהו. זה לא יוצאים בכלל. אוי שיט. הנה. וואי. נכון, הטוסט. חברים, יצא לי מזעזע, אבל איך אני... הנה, פשוט תסתכלו. אני מסיים את הכל בשנייה. אוקיי. טוב, זהו. עכשיו אנחנו עושים את הגג. לאט. לא. הצלחנו! טוב, אז זה לאט. בואו נראה לכם את זה. הנה זה, קבלו. הצלחנו לעשות. עכשיו אנחנו נראה הכל ואנחנו נאכל את הדבר המזעזע הזה. הנה, אני אקל את זה ככה. אני אקח את זה, אני אשים פה. אני אזרוק לפח. אז זה עקומני. טוב, גם את זה אני אקח. כמעט זה נפל. אני לא מוותר. אין לי כוח. טוב, עכשיו אנחנו אוכלים את זה. אני אשים את הטלפון פה. אני אקרא את זה בזהירות שזה לא ייפול. אוקיי, מדהים. זה נפל. אין לי כוח כבר. אין לי כוח. מה זה הדבר הזה שעכשיו יש בטלוויזיה? חכו שנייה. ניקח את זה. אני נקה את הכיור הזה עוד פעם. אני נקה את זה אחר כך. עכשיו בואו ניקח משהו שאני אעמיד את זה.
כן. רואים? הנה זה מוכן. אוקיי. טוב, בוא ניתן ביס עכשיו. 3, 2, 1. טעים מאוד, אבל זה התפרק לי. כשבאתי לאכול את זה, זה התפרק. שיט, אני נפל. בא לי. למה? טוב, אני אסיים את זה אחר כך. טוב חברים, תודה רבה שצפיתם, לא אשכח לתת לייק וסאב, ומי שרוצה גם יכול לעשות את הדבר המזעזע שעכשיו עשיתי, וכן, יאללה ביי.